אהלן וברוכים הבאים לאחד נגד ארבעה, שבמצב המשק הנוכחי זו אחת העבודות המשתלמות שיש. טוב, המתמודדת שלנו היום כבר בגן חובה היא ידעה שהיא רוצה להיות אסטרונאוטית, ותאמינו או לא, היא הצליחה! סתם, היא לא. קבלו אותה, בריג'יט אלמקייס. שלום בריג'יט. שלום וערב טוב, אני נורא מתרגשת להיות פה, ואני בטוחה שאני אקח את כל ה-20 שקל שיש בקופה. מאיפה שאני מגיעה, אני נחשבת מחוננת. אני מרמלה. אוקיי, יאללה, בואו נכיר קצת את המתמודדים שלנו. מתמודדת מספר 1, ספרי לנו מי את ומהיכן. אוקיי, אני מירי שוורצברג, מלכת היופי לשעבר של פתח תקווה. כיום אם לשמונה ונשואה בשנית, ואני באתי להוכיח שמלכות יופי ודוגמניות זה לא רק מראה חיצוני, ויש לנו גם המון עומק. מה? מי חושב ככה? מה זה הדבר הזה? יודעת מה? בואי עכשיו נשבור את הסטיגמה אחת ולתמיד. טובה בחידונים? בואי נראה. מהי העיר הכי דרומית בישראל? שלום עולמי. אין ספק ששברת לנו את המיתוס הזה, מירי, תודה רבה. טוב, בוא נראה מי עוד יש לנו פה. מרון, מתמודד מספר 2, בוא ספר לנו קצת על עצמך. אוקיי, נעים מאוד. אני רן מועלם, בן 28. יש לי פיצוציה בלוד, ותואר שני באווירונאוטיקה וחלל. מה אתה מסתובב? מה אתה מתנסה? מסכן. מה? בגלל שאני רבע מזרחי? יאללה! שיקרתי. אין לי פיצוציה בלוד. לך! אוי ויזמיר, מאז החוג למדעים בכיתה ו' שירון סיפר לי על השכן שלו, מה הוא אומר לאשתו, אני לא שמעתי מילים כאלה. זה ממש שפה לא ראויה. אתה ממש ארכי פרחי. פרא אדם. פשוט פרא אדם. אני ממש לא מבינה איך אנשים כאלה מגיעים לכאן. אני חשבתי שזה שעשועון ברמה. אם הייתי יודעת שזה ככה, לא הייתי מגיעה. אוקיי, בואו נתחיל לשחק 1 נגד 4. ושאלה ראשונה. ראש הממשלה הראשון של מדינת ישראל היה א', דוד בן גוריון, ב', שרה נתניהו, ג', זאב רוטשטיין, או ד', חני נחמיאס. אני לא בטוחה, אפשר אולי איזה גלגל הצלה, איזה נכון לא נכון, משהו כזה? אפשר, כן, אפשר. כן. שאלה ראשונה ואת כבר לוקחת נכון, לא נכון. אוקיי, מתמודדים, תצביעו עכשיו בבקשה, ואנחנו ניקח 1 נכון ו1 לא נכון. אוקיי, בוא נראה, דבר ראשון בוא נכיר את מתמודד מספר 3, ספר לנו מי אתה ומהיכן. אני יוס סומך, בן 18, 9 חודשים ויומיים בדיוק מראשון לציון מערב. כן, נכון, זה קרוב לים. אני אוהב לקרוא ספרים, מחשבים, וכמובן שאני אוהב ספורט. האמת שאני שוער ממש טוב, ותמיד שמים אותי בשער, כי כל החברים שלי תמיד חושבים שאני הכי טוב. חמוד. לא נראה לי ששמים אותך בשער בגלל שאתה שוער טוב. נראה לי שזה בגלל שאתה שחקן גרוע. אתה לא סתם חננה, אתה גם שחקן גרוע. אבל אתה יודע מה? בוא קח את הכתר שלי, ואולי גם אתה תוכל להרגיש ליום אחד מלך. אז תאמר לנו, חננה, או שאני אומר מלך ליום אחד. ידעת את התשובה או שניחשת? וזה ממש לא צחוק, בריג'יט פה בדרך ל-20 שקלים חדשים. אני לא ניחשתי, מה פתאום ניחשתי? אני למדתי בבית ספר בן גוריון, שברחוב בן גוריון, וכל יום אחרי הלימודים הייתי מקבל מכות מתחת לשלט של הרחוב, אז אני זוכר טוב מי זה בן גוריון. יאללה, חכה אחרי התוכנית, נעשה לך איזה דז'ה וו, yak הפעם פה ברחוב רוטשילד. לא נורא, תלמד גם קצת על רוטשילד.
ועכשיו נעבור למתמודד השני שנבחר. דוקטור, השאלה הזאת בטח קטנה עלייך. מה התשובה שלך? אני סתם לחצתי ד', כבר נמאס לי מהתוכנית הזאת, זה ממש לא מה שציפיתי. יש לי תואר מאוניברסיטת אזרבייג'אן, וזה ממש לא לרמה שלי. אוקיי, בריג'יט, מי זה יהיה? האם את סומכת על סתם חננה, או על דוקטור אזרבייג'אן שסתם נחשב, אבל דוקטור זה דוקטור. כן. אז זהו, שאצלנו יש מלא מלא דוקטורים מאזרבייג'אן, והם נחשבים הרופאים הכי חכמים ברמלה לוד. וכנראה גם אני אלך ללמוד שם משהו, אני רק עוד לא יודעת מה. לכן אני הולכת על התשובה של הדוקטור, ואני אומרת שראש ממשלה הראשון הייתה חני נחמיאס. ראש הממשלה הראשון של מדינת ישראל הייתה חני נחמיאס. חני. לא רוצה ילדים. אוקיי, בואי נראה האם התשובה שלך נכונה, לא! מה לא? זו לא התשובה הנכונה. בריג'יט, אני מצטער מאוד. את יוצאת מהמשחק, את מפסידה. תודה רבה לך שבאת להשתתף איתנו היום. תודה רבה לכם מתמודדים יקרים, ותודה רבה לכם שהייתם עמנו באחד נגד 4.